אוהבת? כן. רגע, אז עכשיו תסדר. את תערכי את זה אחר כך. נו, דבר כבר. תוקי על הכתף. הדר ואדם. תודה. מזל טוב, המון אהבה. תודה על הבת הנפלאה של הבאתם לנו. אסור לי להגיד דברים רעים, אז רק דברים טובים ממני אליכם. הכל באשמתכם. הכל באשמתכם. בא לי למות. זהו, אני מת. היום יום הולדת, לידה ועד... אבל אני הרקע, את לא יכולה לצלם אותי עכשיו. נו? לידה ועד... סתם, עכשיו רציני, הנה להתאפס. מזל טוב, שתזכו להרבה ימים מאושרים ושמחים. מה? מקלקלת. כן, כן. עובר. לידה ואדם. רק תמחקי את הקצת שנשאר. המון מזל טוב, אוהבים אתכם, זוכרים אתכם כמלכים. זוכרים אתכם כאלה קטנים, בטח התבגרתם. מה זה, אתם הגננים שלהם?